בעוד פחות משבועיים נחגוג את חג הפסח, וכמו בכל שנה, גם הפעם יהיו כאלה שיתקשו ברכישת סל המצרכים הבסיסי לחג. הערב תתקיים מסיבת התרמה במועדון השפרינצג בתל אביב, שכל הכנסותיה יוקדשו לרכישת סלי מזון לחג לנזקקים. ערב טוב לתמי שכנאי, יושבת ראש עמותת קבוצת שורשים. ערב טוב אז לך. אז ספר לנו מה זה המסיבה הזאת. Uh, בעצם אני בעברי, uh, לפני uh, משהו כמו... אולי 16-17 שנה עבדתי בחברת NMC, זאת אומרת זה התחיל לפני כן שעבדתי באיטליה שש שנים, הגעתי לארץ, עבדתי באיטליה בתחום המוזיקה, הגעתי לארץ, ואז התחלתי לעבוד ב-NMC, ובעצם כשהגעתי לארץ לא הייתה מוזיקת האוס, כל המוזיקה שהייתה הייתה מוזיקה עם מילים, אני הייתי רגילה, באתי משם, כולם, היו שם המון דיג'ים ומסיבות, ו... אז פשוט uh, הבאתי עשיתי יבוא של המוזיקה הזאת לארץ, התחלתי לעשות אוספים. סדרת האוספים הכי מצליחה שלי הייתה סדרת הפרטי טיים. ובעצם ו... החלטת לשלב את, את, את העניין של המוזיקה בעמותת שורשים. בדיוק. זאת אומרת, זה לא, זה, כל השלוש עשר שנים שאני עושה את זה, זה לא קרה, למרות שכל אנשי הלילה התנדבו לאורך השנים. אבל uh, כן, uh, בזמנו פשוט הייתי עם די ג'י צ'ופי, היינו בא ב 58', זאת הייתה הקריירה שלי, ואז החלטתי לשלב את העבר שלי עם ההווה שלי. אחרי הרבה שנים פתאום חשתי איזשהו געגוע על מה שהיה אז. אגב, פנית לאומנים? היו סירובים? איך הולך ארגון המסיגה? לא, תראי, כל מי שנמצא, זאת אומרת, רוב האנשים שנמצאים בעמותה, חלקם סחבתי מחיי הלילה לתוך הדבר הזה במשך השנים. ומכיוון שכמעט כולם שותפים לדבר הזה, מי בתרומות כספיות ומי בעזרה ומי בחלוקה וכל אחד באיזשהו תחום שהוא בחר להגיע ולעזור בו, לא הייתה לי שום בעיה לגייס את האנשים, כי כולם יודעים מה זה קבוצת שורשים, כולם מכירים אותי, מכירים את הפעילות, ובמיידי כל, הכל הלך מאוד מאוד מהר, רק הייתי צריכה להחליט שזה מה שאני רוצה לעשות, והאוקיי הם הגיעו במיידי. כל ההכנסות מהאירוע בעצם יתרמו לסלי מזון לנזקקים. למי אתם עוזרים? לקשישים, אתם ואנחנו עוזרים בעיקר כבר 13 שנים פה בתל אביב, מכיוון שכל חברי העמותה הם כולם עובדים בעבודות ביום יום, ועושים את זה תוך כדי עבודה כבר הרבה מאוד שנים. אנחנו עושים חבילות מזון לקשישים וניצולי שואה, וקצת משפחות מהקהילה האתיופית, ופה, בעיר שלנו, כי זה פשוט... כשאתה לא עובד בזה ואין לך משרד ואתה עושה הכל, זאת אומרת אתה יכול לעשות עד כמה שאתה יכול, אני לא יכולה עכשיו לפתח, הרבה רוצים להתנדב אצלנו גם בצפון ויש הצעות אבל אנחנו פה ואנחנו עושים משהו מאוד ממוקד. אז המסיבה קולטת די ג'יי צ'ופי האגדי. די ג'יי צ'ופי <laughs> שאת היית כרוז שלו? ב... לפעמים, מדי פעם, בערבים <laughs> מסוימים, <laughs> <laughs> הייתי עולה ככה, <laughs> תופסת <laughs> את המיקרופון <laughs> ומכריזה על זה שהוא עולה. יש שם גם ברק שניידר, שבתקופה שאני <laughs> uh, הייתי ב-NMC, אז uh, הייתה איזו תחרות די-ג'י עם שופטים, קיצור הוא היה מאוד צעיר, uh, הוא הגיע... גם בעזרתי וגם בשאר השופטים במקום שני, אז הבאתי את ברק שניידר, שבעצם היום הוא כבר די-ג'יי מאוד מוכר. אז די די.ג'י'ים שעושים מוזיקה טובה ולמטרה טובה, שזה הכי חשוב. כן, הכרטיס הוא 80 שקלים, קראנו לזה כרטיס לגן עדן. <laughs> <laughs> תמי, תודה רבה ושיהיה לך בהצלחה. אוקיי, okay, אני רק יכולה דבר אחד אחרון. קטן. קטן, אנחנו פשוט צריכים מאוד מאוד דחוף, רכבים לחלוקה. חסר לנו כלי רכב לחלוקה ב-21 למרץ, אם אפשר, אפשר להיכנס למצוא אותנו בפייסבוק, לרשום קבוצת שורשים, תגיעו אלינו ונמשיך משם. תודה תמי. תודה לך.